בסוף פרשת בו יש שתי פרשיות, קדש והיה כי הביאך, שמי שמתבונן בהם רואה שהם נאמרו באמצע היציאה, ביום יציאת מצרים, בתתוו בניסן. היום אתם יוצאים בחודש האביב. אז מתי בדיוק כמו שרבנו אמר אותם? ברגע היציאה, איפה זה קרה בדיוק? מסתבר, זה דבר מאוד מופלא, כן? הרי הם יצאו בעצם היום, באמצע היום יצאו, בחצות היום. בלילה הם לא יכולים לצאת מהבית. בבוקר הם שואלים איש מעת רעהו ואישה מעת רעותה, כלי כסף, כלי זהב ושמלות. הם לא מספיקים אפילו לאפות את הבצק, והם יוצאים בחיפזון. ובאמצע החיפזון הזה, עוצר אותם משה ואומר להם, פרשת פרשת קדש והיה כי הביאך. ומה הוא אומר להם? הוא אומר, זכור את היום הזה אשר יצאתם מארץ מצרים. משה רבנו היה יכול לומר את הפרשיות האלה אחר כך. התפילין כנראה הם לא הניחו במדבר, רק אחרי שנאמרו פרשיות שמע והיה משמוע בשנת ה-40. אז למה זה דחוף לומר? כי זה כמו מצלמה, כמו. אתה יכול לצלם את האירוע כשהוא קורה, אתה לא יכול לצלם אותו אחרי שהוא קורה. אומר משה, תעצרו, תצלמו את מה שאתם רואים. תזכור, זכור את היום הזה אשר יצאת מארץ מצרים, תתבונן מה קורה סביבך. מה הם רואים? הם רואים שדבר אלוהינו יקום לעולם. הם רואים שפרעו עם כל העוצמה שלו, הוא לא מנהל את העולם. אם הקדוש ברוך הוא הבטיח לאברהם שאחריכם יצאו ברכוש גדול, אז זה מה שיקרה. הם גם רואים את כל המצרים משתחווים, וירדו כל עבדיך אלה אליי והשתחוו. הם גם רואים את המצרים מקברים את אשר היכה השם בהם, והם רואים את עם ישראל יוצא ביד רמה, ולבושים כל אחד כמו מלך. כי הקדוש ברוך הוא ביקש מהם, אל תצאו לי כמו עבדים. תצאו כמו בניו של הקדוש ברוך הוא. כל אחד לוקח את הבגדים הכי משובחים שיש למצרים. הם יוצאים באביב, כל האוויר מלא ריח פריחה. בעלי החיים, לא החרץ כלב לשונו, מקשקשים מהם בזנב. הציפורים שרות. הבריאה כולה שרה, אז ירננו עצי היער. אומר משה לעם ישראל, אתם רואים? תצלמו את התמונה הזאת, שתיקבע בלבכם. למה? כי השם מלך, שתזכור את זה תמיד. כשאדם מניח תפילין, הוא כמו שמכניס כרטיס זיכרון כזה. הוא צריך את כל התמונות האלה להעלות בנפשו. לראות כאילו הוא יצא ממצרים. לחוות את החוויה, שלא יודע, לא תחשוב לרגע שפרעה הוא המלך. אגם שנראה כלפי חוץ, שפרעה הוא המחליט, תצא, לא תצא. בסופו של דבר, השם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד, את זה צריך לחוש כשאתה מניח תפילין. להתבונן מה שכתוב בפרשיות. וזה באמת קבוע בתוכנו. ואם היינו זוכרים את זה תמיד, לא היה חתם רגלים. כל חתם רגלים מתחיל מהמחשבה ההפוכה. אז לכן חכמינו אמרו שתפילין מעיקר הדין צריך להניח כל היום. לאות על ידיך ולטוטפות בין עיניך. רק גם כשאנחנו לא מניחים, אנחנו צריכים לחוש כאילו אנחנו מניחים. תמיד לזכור, השם הוא האלוהים. רגע של חוכמה, רגעים קצרים ומשני חיים. הצטרפו אלינו, הרשמו לערוצי רגע של חוכמה ביוטיוב, בפייסבוק, באינסטגרם ובוואטסאפ.